אני מתארגנת עכשיו לעבור דירה והולך להיות פה יום מלחמה, אז בואו נעשה גולגול מלחמה. פרידה פה את החתיכת שיער הזו כדי שאחר כך יהיה לי שביל בגול. תקשיבו, לפני יומיים אני וגיא הלכנו ברחוב, ואז פתאום היה איזה בן אדם שראה אותנו והוא התחיל לצעוק עלינו ולהגיד לנו ברוקלין, ברוקלין, ומהדקת גומייה רגילה ואני קושרת. אמרנו לו כזה וואט, והוא המשיך לצעוק עלינו ברוקלין, וואט, ברוקלין, ואנחנו כזה מה? ופשוט הסתובבנו והלכנו, לא ידענו איך להתמודד עם הסיטואציה. ובשביל כל ההצמדה אני משתמשת בקרם לבניית טלטלים של מרוקנוי. זה הסוד שלי בכל הגולגולים, זה פשוט מדביק את זה ברמות וזה יורד ממש בקלות בחפיפה. ויש לזה ריח נדיר. בקיצור, אני וגיא ממש התרחקנו מהאזור שראינו את האיש הזה ונכנסנו לאיזשהו סופר לעשות קניות. סיימנו לעשות הקניות, יצאנו מהסופר הזה, וכשאנחנו יוצאים מהסופר, האיש הזה מסתבר עקב אחרינו והוא חיכה לנו בחוץ. הורדתי את זה ועשיתי פה שביל, ונשים על זה גם מהקרם, ופשוט הצמדתי את זה אחורה, ואז אני קושרת את זה עם עוד גומייה. סירגנו את עצמנו כאילו אנחנו לא מבינים אנגלית, ואז הוא פשוט אמר לנו, איזה שפה אתם מדברים? אני יכול לדבר בכל שפה. בקיצור, אמרתי כזה לגיא בעברית, מה הוא רוצה מאיתנו? אז הוא התעצבן, אתם לא מדברים בשפות אחרות כאן בלוס אנג'לס. משאירה שוונץ קטן כזה פה וקושרת עם עוד